לפני שהקולנוע הפך לאומנות, הלכנו אליו לחלום, לפני שאנטוניוני נכשל בגאונות, אהבנו ללכת כל יום ולראות שפתיים ורגליים, ברילנטין ברינטינטין. אז היום אנחנו עושים בעצם עוד מפגש בסדרת מפגשים ירוקים שאנחנו קוראים להם, שבעצם מקשרים את עולם האדריכלים שאליו אנחנו פונים אל תחום הסביבה והקהילה. בסרטים של פעם יכולת לאהוב. העניין הוא ליצור איזשהו דיאלוג, מפגשים קבועים עם אנשי המקצוע, עם האדריכלים, שמדבר על כל מה שבעצם אנחנו רוצים להעביר כחברה, את העולם של בנייה ירוקה, הסביבה, מחזור. אבל היום דבר היום, לא נעים להתנשק בסרט של פליני. אני אספר לכם טיפה על מה שאני עושה. למי שלא מכיר, אני מצייר בחפצים. אני בצורה מסוימת ממשיך את מה שהתחיל בדדאיזם עם דושם, שהתחיל להסתכל אחרת על העולם שמסביבנו ולעשות חיבורים מעניינים ופתאום לקרוא לזה אומנות. עכשיו צריך לשמוע תודות והרצאות, ניתוח לפני ואחרי. אני בעצם עושה את זה כבר 20 שנה כמעט, אז אני רוצה לחלוק איתכם מה למדתי מ-20 שנות משחק בבננות. אז אולי הדבר הראשון שלמדתי הוא שלשחק זה בסדר. למדתי שכל אומן משחק. גם הגדולים שבהם, גם פיקאסו דיבר הרבה על משחק. התאהב כל העולם, בגלל ויסקונטי זה פירלי קורסאווה וגודר, לא תפסתי שום דבר. בגלל ויסקונטי זה פירלי קורסאווה וגודר, מתחשק מה